היי קובי, מדברת ליאת מההפקה של היפה והחנון, מה שלומך? וואלה ווליקוס. קובי, אנחנו רוצים לזמן אותך לאודישנים של העונה החדשה של היפה והחנון. בתור חנון? כאילו, איך הגעתם אליי בכלל? המליצו לנו עליך בחום, קובי. תגיע, מה אכפת לך? כולה אודישנים, נראה אם אתה מתאים, אולי תהיה פופולרי. ליאת, with all due respect, אני לא חנון. קובי, עזוב חנון או לא חנון, אנחנו כבר נראה. יש קונסטלציות שיכול שתתאים. מה אכפת לך? בוא, אודישנים, יהיה מגניב, תכיר אנשים, טטטטטטטה, מה אכפת לך? בוא. ליאת, תקשיבי, with all due respect. וזה לא שאני לא אוהב חנונים. תדעי לך שחברים מעולים שלי הם חנונים. אבל נראה לך שבן אדם שמדרבה ככה הוא חנון? נראה לך בן אדם שקורא ספרים כאלה, ליאת, הוא חנון? נראה לך שבן אדם שמצמיד אנשים, מצמיד אותו אליה, הוא חנון, ליאת? נראה לך שבן אדם שיוצאות לו חטא ועין כשהוא מתעצבן שקוראים לו חנון, הוא חנון, ליאת? אבל נראה לי שבן אדם שמחובר לפייסבוק 24 שעות הוא סוג של חנון. מתי האודישנים? מחר בשעה 3 ברחוב הברזל 1. תבוא עם תמונה. תמונה עם כובע זה סבבה?